חגית משה, יושב ראש הבית היהודי בירושלים. אנחנו נמצאות כאן במחאת העובדים הסוציאליים. את באת לתמוך. למה? אני באתי לתמוך, ואני חושבת שעוד הרבה מאוד מתושבי מדינת ישראל שלא נמצאים כאן עכשיו, יושבים בבית ותומכים בעובדים הסוציאליים לגמרי. אני חושבת שזה צורך השעה. אנחנו בתקופה שהם בעצם העוגן, הם העוגן והם לוחמי האש שלנו, ולא יכול להיות שהם יצטרכו לבוא ולהפגין בתקופה הזו. אנחנו צריכים כולנו לתמוך ולקרוא לשר הרווחה לעשות מעשה, לקרוא להם למסע ומתן, להפסיק את הסגה הזו. אנחנו מדברים על לוחמים, הם הלוחמים שלנו בתקופה הזו. חברי המפלגה שלך, חיילת שקד, אומרת שהמגזר הציבורי זה האיש השמן. מה יש לך להגיד על זה? בעצם הם המגזר הציבורי. אני לא חושבת שהם האיש השמן. המגזר הציבורי הוא לא כזה שמן כמו שאוהבים לצייר אותו. הם אנשים מחויבים, אנשים שהופכים את מדינת ישראל למה שהיא, ואנחנו חייבים לחזק אותם. אני לא מדברת על רוב המגזר הציבורי שמקבל שכר מינימום או קצת יותר, ועובדים סוציאליים שנמצאים, מסתכלים לחלשים בעיניים ויודעים לתת להם מענה, הם אלה שצריכים לקבל שכר ראוי. הם לא צריכים להגיע לכאן, ובטח לא להגיע להפגנות בתקופה כל כך. הרבה מבקרים את ההחלטה שלהם לצאת להפגנות בשביתות דווקא עכשיו בזמן הקורונה. את חושבת שהביקורת מוצדקת? לא, אני לא חושבת שהיא מוצדקת. אני חושבת שהם נמצאים בעומסים לא רגילים. זה לא יכול להיות שכשהם צריכים לטפל בקשישים, במשפחות עם אלימות, באלימות במשפחה, בילדים בסיכון, בהרבה מאוד מוקדים שבמשך כל השנה קיימים, אבל עכשיו בתקופת הקורונה אנחנו כולנו יודעים להגיד שזה עצים את הבעיות, עצים את הפערים. הם הלוחמים שלנו, הם נמצאים במשפחות, הם מסתכלים על החלשים, ואנחנו צריכים לתמוך בהם. תודה רבה.